שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם מבט אחר, עם האירועים המרכזיים השבוע וידיעות מרתקות מהארץ ומהעולם, ננסה יחד איתכם ללמוד מהם, להתחזק מהם, ובעיקר, להסתכל עליהם במבט אחר. ואיתנו כמדי שבוע, הרב ראובן זכאים, שלום לך הרב. שלום דקל, ערב טוב, ערב טוב לצופים שלנו, האיכרים. כן, הרב, אז גם השבוע, מאוד לא רגוע, פתיח, ובואו נתחיל. אז השבוע נפתח בידיעה עצובה מאוד, שבעה הרוגים ובהם חמישה גברים ושתי נשים שנרצחו בפיגוע שאירע ביום השואה הבינלאומי, עוד שלושה פצועים מאושפזים בבתי החולים ברחבי הבירה. הנרצחים אלי מזרחי ובת זוגו נטלי זיסקין מזרחי, נטלי שעלתה ארצה בשנות התשעים עם אמה ואחותה ועבדה במשך שני עשורים כמחלקת אוכל בבתי חולים. לאחר משמרת צהריים בבית החולים נסעה עם אלי לבקר את חמה. בירושלים, ותכננה מאוחר יותר לחזור לבית אימה בבית שמש. נרצח נוסף הוא רפאל בן אליהו, בן ה-56, תושב ירושלים, שעבד בדואר, שהותיר אחריו אישה וארבעה ילדים. אחד מילדיו של רפאל, צעיר כבן 22, נפצע קשה. במהלך הפיגועו, הוא אושפז כעת בבית החולים הדסה בהר הצופים, אשר נתן מורלי בן ה-14, שאול חי בן ה-68, גבאי בית הכנסת זכור לאברהם בפסקת זאב, שהיה בדרכו לשיעור תורה, אירינה קורלובה בת ה-60, אזרחית אוקראינית שעבדה כמטפלת סיעודית, איליה סוסנסקי בן ה-26. מיד באותו ליל שבת נורא זרמו למקום כוחות גדולים, וגם ראש הממשלה נתניהו הגיע לזירה ביחד עם השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. ואני רוצה להתייחס דווקא בנושא הזה. אנחנו חווים, לא עלינו, כבר כמה וכמה פעמים פיגועים בשבת. כעת שהממשלה מתכננת אישור נשיאת כלי נשק נרחב יותר. האם יהיה יותר ללכת עם נשק בשבת? יש גדרים בכך? ובעוד נקודה שהייתי רוצה, הרב, לגעת בה, זה איתמר בן גביר בעצמו, מגיע לזירה וישטוף, מעלה פוסט תמיכה בכך שבפיקוח נפש כגון זה, מובן וברור שמותר לו להגיע לזירה ברכבו, לדבר בטלפון וכולי עם התקשורת. הרב, עד כמה הדברים, אפשר להעמיד את הדברים על דיוקם? מה באמת מותר לעשות בשעה כזאת? מה אסור? ראשית, בהחלט אנחנו כולנו, ליבנו עם משפחות הנרצחים, אשר מתו על קידוש השם. ישנה קינה, כשתשעה באב חל במוצאי שבת, הקינה פותחת במילים, ויהי נועם נשבת במוצאי שבת. הרי במוצאי שבת המנהג הוא לומר, ויהי נועם השם אלוקינו, ויהי נועם נשבת במוצאי שבת, וזה מה שהיה כאשר הידיעות... על האירוע שאומנם אירע בשבת, זרמו אלינו שומרי השבת, מועצי שבת, ובאמת, ערבה כל שמחה, ובתי ישראל בהחלט עברו ממצב של שמחת צאת השבת ומלווה מלכה, לבשורות האיוב שהגיעו, שכולנו תפילה שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. בהחלט כואב הלב על כל נשמה, ועל כל יהודי, ועל כל יהודייה. בטח ובטח כשזה נעשה על ידי בן עוולה מתועב, שמגיע לבית כנסת, שמגיע למקום קדוש. מה שאין, השכל האנושי יכול להכיל, והשם, השם הטוב ייקום דמם. באשר להתנהלות של ממשלתנו, באשר להנחיות להקל על נשיאת נשק, אני חושב שלא צריך להרחיב, התלמוד אומר שרב שנשאל... על שאלות של פיקוח נפש, אז הרי זה מגונה. כלומר, הרב לא צריך לחכות שיבואו לשאול אותו במקרה פיקוח נפש, אלא עליו ללמד את צאן מרעיתו את ההלכות בעוד מועד, כדי שלא יבואו ולא יגיעו לידי מעשה, וירוצו כדי לשאול, ובינתיים חלילה וחס, עלולים לסכן חיים. ידוע שהתורה אומרת, וחי בהם, ולא שימות בהם, ואפילו שבת, שהיא חמורה מאוד, נדחית מפני פיקוח נפש. כי חז"ל אומרים כמה הסברים, אחד ההסברים, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות תרבה. זה במקרה של חולה, במקרה של להבדיל יולדת בשעה טובה ומוצלחת, יש היתר בכל מה שקשור לפיקוח נפש. ולכן במקומות שהם בוודאי מועדים לפורענות, במקומות שהם שכונות תפר, או מי שגר בהתנחלויות מבודדות, שם ההיתר הוא הרבה יותר רחב, בגלל שהפיקוח נפש הוא יותר, לצערנו, על כל פנים, ספק פיקוח נפש זה יותר מעשי. באשר לתקופות מסוימות, למצבים מסוימים, בהחלט שההוראות גורמי הביטחון, תוך שהם שוקלים כמובן גם בשקל הקודש, שיש להם אחריות כלפי השבת, ולא בקלות ובאבחה הם מקלים, כי מדובר בשבת, אלא ככל שיש הנחיות מצד גורמי הביטחון שצריך לשאת נשק, אכן... כן, צריך ומותר וגם אפילו חובה לשאת נשק כדי לחסוך מצבים קשים ואיומים וחמורים וכדי להגן על היישוב. סתם באשר לעצם השאלה על נשיאת נשק בשבת, תראה, יש דבר מעניין, הגמרא בשבת ס"ג מביאה מחלוקת. כתוב שאדם אסור לו לצאת בחרב ובחנית ובכל כלי המלחמה שהיו בזמנו, ורבי אליעזר אומר, תחשיתם לו, למה אסור? זה תכשיט, זה דבר שמבטא את הגבריות, את העוצמתיות, ולכן מותר לצאת עם זה בשבת, כמובן במקום שיש עירוב. חז"ל, חכמים חולקים עליו ואומרים, לא, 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 זה לא תכשיט, הרי הנביא מבטיח לנו, הלוואי שנזכה לכך בקרוב, וכי חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. כלומר, נשק זה דבר שאנחנו נושאים מתוך אילוץ, כולנו תקווה שהנשק הזה יהפך. לכלי העבודה, לכלי שלום ולא לכלי מלחמה. אבל על כל פנים, על כל פנים, באשר להלכה למעשה, יש מחלוקת בפוסקים איך להגדיר נשק. נאמר סיכום קצר. אם נשק נקרא כלי שמלאכתו לאיסור, אולי כלי שמלאכתו להטל, אולי מוקצה מחמת חסרון כיס, ונסביר. אם הנשק משמש להרתעה, כותבים הפוסקים, כמו למשל בתקופה שלנו, לא שאדם לוקח נשק מתוך רצון עכשיו לירות, הוא מתפלל שזה לא יקרה, אבל הוא יודע שעצם העובדה שיש עליו נשק, או שזה מרגיע את הנפשות החרדות והדואבות, והדואגות, או שזה יכול לשמש כהרתעה בפני אויב ומתנקש. אז באופן הזה זה קצת יותר קל, כי אז זה הופך להיות כלי שמלאכתו להיתר. כי ההרתעה, אני לא הולך להשתמש בזה כרגע כדי להרוג. אם זה כדי להרוג וכדי להילחם ממש, זה כלי שמלאכתו ליישום. אני אומר עוד פעם, ככל שמדובר בפיקוח הנפש, בוודאי שאין פה שאלה. ואם זה נשק, למשל, שאדם נושא אותו סתם, לשם, בשביל הסטייל, מה שנקרא, בטח אם מדובר באקדח מפואר ומעוטר, אז זה כבר צריך לדעת שזה יכול להיות בגדר של מוקצה מחמת חסרון כיס, שבסימן משיחת נפסק, שזהו מוקצה חמור ביותר. כלומר, כל כלי שלא משתמשים בו לשום שימוש אחר, והוא יקר לאדם, הוא, וזה כלי שמנחתו לאיסור, אז זה מוקצה מחמת חסרון כיס. ולכן, בקצרה, ככל שיש איום ממשי ויש מצב חירום בהחלט, שלא רק מותר, אלא גם חובה במצווה לשאת נשק, אבל, וכאן אני אומר אבל גדול, שזה קשור קצת לשאלה הבאה שלך. רגע, רב, לפני השאלה הבאה, אם uh, נסכם את הדברים לצופים שלנו, באמת, בעצם איך נדע, איך ידע אדם אם הוא גר במקום שצריך לש, לש, לשאת בו נשק וזה כן פיקוח נפש, לבין מקום שלא? אז אמרתי, בדרך כלל הנחיות גורמי הביטחון הן הנחיות שהן חייבות. כלומר, ככל שגורמי הביטחון נותנים הנחיה שהיא ספציפית למקום מאוים, או שיש התראות, או בזמנים שהם זמנים לא ברורים, אז אגב, בבתי הכנסת גם יש רעיון שכבר הרבה אימצו אותו. שוב, זה צריך להיות כמובן בזמינות, אבל הגבאים יש להם כל מיני ארונות, וכל מיני מנעולים או כספות, ובהחלט אפשר כבר מיום שישי לשים פשוט נשק בתוך הכספת או בתוך הארון, וכמובן, חשוב שזה יהיה זמין. ו ונוח, אבל ככל שהאיום הוא חלילה וכרס איום שהוא ממש עניין של שניות, אז כמובן לא, לא להחמיר בדברים הללו. וכל מקום לפי שגורמי הביטחון מנחים. אני הייתי כמה פעמים במסגרת שבתות הידברות בהתנחלויות מבודדות, גם לשם אנחנו מגיעים, הקומנדו של הארגון, וכן, ראיתי אנשים נושאים נשק כשגרה, ואני גם מבין, כיוון שזה מקומות שבהחלט רמת החשש. או רמת הסיכון קצת גבוה יותר, אז כנראה ששם בהתאם למצב, הם קיבלו הנחיה שכך צריך לנהוג. עכשיו, לגבי השאלה השנייה, לגבי התנהלותו של השר בן גביר, אני רוצה להאמין שהוא מן הסתם התייעץ כנראה, או שאל, שאל מבעוד מועד, מה קורה במצבים מעין אלו. אני קשה לי לחשוד שיהודי שאומר תורה ומצוות יבוא למקום סתם, בלי ששאל רב קודם לכן. כמובן, יש לנו הערות בעשן התנהלותו על העלייה להר הבית, אבל זה לא רוצה להשליך ממקרה על מקרה. אני רוצה להאמין שאכן הוא שאל, גם אני שאלתי את עצמי, מה באמת לשר ולהגיע למקום הפיגוע, מה יכול כבר לעזור אחרי שכוחות הביטחון שם ודברים כבר נעשו. יכול להיות שהוא יכול לתת אולי, אה, פרי ניסיונו, אומנם הקצר, אבל הוא הרי קיבל סמכויות נרחבות גם ל ל לתת אה, למשטרה הנחיות והוראות, ויכול להיות שהוא באמת בא למקום לא סתם לדבר על מה שהיה, אלא יותר על ההווה ועל העתיד, כלומר איך להתגונן ומה הפעולות הנדרשות, ייתכן כדי לתפוס. במידה ויש מפגעים נוספים וכולי, ככל שזה באמת קשור לזה, אז כן. ככל שזה לא קשור לעניין הזה, אז צריך להצטער, כי את צריך לדעת שאסור שתהיה היד קלה על העדר כתרתי משמע. בעניינים של שבת, אגב, מסופר, קראתי שהרב בן ציון כותב שהיה פעם, בזמן מלחמת השחרור, שאב ושני ילדים ירדו ממונית בעיצומה של השבת, והגאון רבי חיים נאה, שהיה מחכמי ירושלים, צעק שבת, שבת, אז אמרו לו, לא, הרב, פיקוח נפש, ברחנו מאזור בעייתי, מאזור מסוכה. אמר להם, נכון, פיקוח נפש אבל שבת. כלומר, אסור, יחד עם העניין הזה של החרדה על הנפש, אבל אסור ששבת תהיה זולה, ולצערנו, היו לזה מספר תקדימים. ראש הממשלה בנט נסע לרוסיה לנסות להשכין שלום בין פוטין לבין זלנסקי בעיצומה של השבת, בטענה של פיקוח נפש. היה איזה רב צבאי גם שהרשה לעצמו לנסוע למקום, ו... אז לכן צריך הרבה זהירות, הרבה אורך רוח. מצד אחד, חיי האדם זה הדבר הראשון. למעט שלושת העבורות החמורות, שהיום נאמר ייהרג ואל יעבור, אז בכל דבר אחר, חיי אדם קודמים, אבל עדיין, עדיין, לא לעשות דברים בקלות, לדעת ששבת היא מקור הברכה, ושבת צריך לשמור עליה ולהיזהר מחילולה ללא צורך. ואפרופו מצב ביטחוני, אז גורמי מודיעין אמריקנים דיווחו בלילה שבין ראשון לשני, כי מתקפת המל"טים על המתקן הצבאי העירני, שהביאה לפיצוץ גדול במרכז העיר איספאאן בשבת, בוצעה על ידי המוסד, לפי הגורמים הבכירים שצוטטו בני בדיווח שעליו חתום גם כתב ידיעות אחרונות רונן ברגמן ומעורים בפרטי הדיאלוג בין ארצות הברית לישראל על אודות הפעולה. הייעוד של המתקן הצבאי לא ברור בשלב זה וגם לא ידועה מידת הנזק שנגרם כתוצאה מהתקיפה. עם זאת, ידוע כי אספאאן היא אתר מרכזי לייצור מחקר ופיתוח של טילים עבור איראן, שמתבצעת בו גם הרכבה של רבים מטילי הטווח הבינוני שלה מסוג שיהאב, שיכולים להגיע גם לישראל וגם מעבר לישראל. איראן חשפה תיעוד שלדבריה נראים בו שרידי הפנים המתאבדים ששימשו uh, למתקפה נגד מה שהגדירה כמפעל uh, תחמושת, מתקפה שלטענתה נכשלה. בתיעוד נראים גם חורים קטנים בגג של מה שניתן כי הוא המתקן שהותקף, וכתב איראני שוחח עם uh, העובדים בתוך המבנה בניסיון ברור לחזק את טענותיה של איראן כי המתקפה נכשלה. בדיווח על התיעוד אותו פרסם תאגיד השידור הציבורי של הרפובליקה האסלאמית, צוין במפורש כי הפעילות במתקן נמשכת באופן... שגרתי. ראש הממשלה בנימין נתניהו העניק אמש ראיון לרשת CNN האמריקאית ובו התייחס לתקיפה המיוחסת לישראל באיראן בתחילת השבוע וכן למלחמה באוקראינה. אני אף פעם לא מדבר על מבצעים ספציפיים. בכל פעם שמתרחש פיצוץ כלשהו במזרח התיכון מאשימים את ישראל לא נותנים אחריות. לפעמים אלה אנחנו ולפעמים לא, אמר נתניהו בהתייחסות לתקיפה. אך הוסיף כי ישראל נוקטת פעולה נגד פיתוח נשק מסוים ולא פירש. הרב, עד מתי האיומים האלה מכיוון איראן, וכמה אנחנו אמורים להיכנס לפאניקה בעקבות הדברים? נכון, אתה מדבר על היספן, אתה יודע ששורשי משפחתי שם, והיהודים שבכל מקום היו הרי לברכה, ואומות העולם לצערנו, בעיקר האומה הפרסית, האיראנית, אולי לא הייתם אומר הפרסית, בגלגולה הנוכחי, פשוט כופרים בטובתם של ישראל, שהיו ברכה גדולה במקום, ועכשיו... פשוט שינוי את טעמם מאז המהפכה האסלאמית, ובאופן בוטה וגלוי, אולי תמיד זה היה מתחת לשולחן, אבל באופן בוטה וגלוי רוצים להשמיד את ישראל, שעה שהם אומרים, תשמע, אנחנו לא נגד יהודים, עובדה שיש לנו קהילה יהודית טובה, אבל אנחנו נגד ישראל. עכשיו תראה שהם לא מפסיקים, ממש עליהם נאמר, הרשעים קיים נגרש, השקט לא יוכלו. אתה מנסה לחסל מפה... קמים לך עוד כמה, אתה הורג פה ממש כמו מכת צפרדע שעלתה שם על מצרים, שחז"ל אומרים שעלתה צפרדע אחת והיו מכים אותה ויוצאים ממנה נחילים נחילים. כשאתה שואל אותי עד מתי, אני חייב לומר לא לך דבר אחד שלמעשה למעשה, עם כל הכבוד והערכה שיש לנו לכוחות הביטחון, או לאלו שעושים כל מיני מבצעים עלומים שאסור לדבר עליהם, או למדיניות העמימות שנותנת לאויב פחד וחרדה מפני הבאות, אנחנו עדיין אבל יודעים וחייבים לדעת שלולא עזרת השם יתברך שהנה לא ינוא ולא ישן שומר ישראל לא היינו יכולים להחזיק מעמד במקום הזה. תראה כמה הם מנסים, תראה כמה הם לא מרפים. ואני שואל את עצמי כל הזמן, מה יש להם? מה הם רוצים מאיתנו? יש להם שטח גדול משלנו, אומה ענקית, עם ענק. מה יש להם מעם ישראל, מהמדינה הקטנה הזאת? תעזוב, זה לא הדאגה שלנו לפלסטינאי, זה מעניין אותם כמו השלג דאשתקד. אין ביניהם אפילו קשר, כיוון שבסך הכל... מישהו איראני אמיתי, או פרסי אמיתי, כלומר, הפרסים שהם שונאי ישראל, הגויים, שיש בהם שנאה מיוחדת, כבר הזכרנו, שהם שורשיהם בכלל בעמלק, וזה בדיוק קשור לפרשת השבוע, ויבוא עמלק ויילחם עם ישראל, ברפידים, ואיך כתוב בפרשת כי תצא? זכור את אשר עשה לך עמלק, בדרך וצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. חז"ל עומדים פה על הנקודת הרוע של עמלק, מה רצית להשיג בעצם, מה? אין לך איתם ויכוח על טריטוריה, אין לך שום גם אי, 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 רווח מזה, מה יגידו, שאת מי ניצחת? עם עייף ויגיע, עם של עבדים שיצא ממצרים, מה העניין שלך לצאת ולרדוף את עם ישראל? אומרים חז"ל, זו שנאה וכפירה שהולכים בד בבד, זו כפירה בהשם יתברך, זה רצון לצנן את העמבטיה, אחרי שכל אומות העולם פחדו מאיתנו, אחרי קריאת ים סוף. זה היה עמלק, ולכן צריך לזכור אותו לדיראון עולם. כנ"ל הפרסים הללו, שונאי ישראל ששורשם בעמלק, כן? צאצאי המן בנמדת האגגי. אין להם שום עניין איתנו בעצם, חוץ מאשר שנאת ישראל טהורה. ולכן, לצד כל הפעולות הגדולות והחשובות הללו, עלינו להאמין שזה... תהליך לקראת הגאולה. אתה יודע שהגאון ווילנה אומר על הפסוק סבוני גם סבבוני בשם השם כי המילם, הפסוק שנאמר בתהילים, אומרים אותו גם בהלל, הוא אומר שזה כמו הדבורים. הדבורים, יש דבורה שהיא עוקצת, ופשוט ברגע שהיא עוקצת, אז אם העוקץ שלה גם מעיה נתלשים והיא מתה על אתר, כלומר, אין להם בעיה אפילו למות, אפילו להתאבד. כלומר, כל הדברים הללו כבר טובים מראש, שיקומו עלינו לצערנו, שונאים כאלו, והדבר היחיד שיציל אותנו זה מה שקראה הגר לבנה ישמעאל, בשם השם, השם ציווה אותה לקרוא לו ישמעאל. למה? לרמז לנו שישמעאל וגרורותיו יתגברו עלינו, בעיקר בגלות החשוכה הזו, לקראת הגאולה, אבל אנחנו נזכור שבשם של ישמעאל עצמו, ישמעאל, ויענם. כאמור שהעמלקים הללו יש להם גם שורשים בישמעאל, כי יש שם שם מיקס שלם ורציני, אז ברגע שנתפלל ונשפוך שיחנו לפני השם, אז בעזרת השם מכאן תבוא ישועתנו, מכאן תבוא גאולתנו. כן, בעזרת השם, שרק תפילות ולא להיכנס לפאניקה, זה הכי חשוב, יש לנו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. הרב, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה שמעת אולי על אדם בשם יוסף שולינין, אז יוסף שעלה לישראל מתוקף סעיף הנכד בחוק השבות, ומאז עבר גיור אורתודוקסי, התראיין השבוע כשהוא חובש כיפה ולובש ציצית, וקורא לממשלה שלא לבטל את סעיף הנכד, שסייע לו להתקרב ליהדות ולארץ. את הקריאה שלו הוא מפנה לאיש, שהוא הצביע למפלגתו בבחירות, בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית. אני לא מרגיש שהחוק הזה יעזור למדינת ישראל, הוא אומר, לדבריו ביטול סעיף הנכד יוביל לפגיעה בעלייה. בתקופה רגישה שבה אנשים רבים עוזבים את רוסיה ואת אוקראינה בעקבות המלחמה. אלה אנשים שיש להם קשר ליהדות ולזהות היהודית שלהם. אנשים כמוני, הוא מדגיש, זה קודם כל פוגע בדוברי רוסית שכבר נמצאים פה. ההצעה הזו אומרת להם שהם לא רצויים פה, למרות העובדה שהם כבר פה, זה גורם להם להרגיש אזרחים סוג ב'. אגב, אותו יוסף גילה את יהדותו על ידי גילוי ספר מתכונים יהודי בארון של אביו, ומשם גילה את יהדותו ועלה לארץ. אז למה בעצם רוצים לבטל את הסעיף הזה, הרב, ואם יש עניין על פי ההלכה בכך בסעיף הזה? אני אשאל לך למשל, למה הדבר דומה? תאר לך שבא לך לרופא מתחזה, עם, עם תעודות מזויפות, מזויפות, ונכנס לאחד מבתי החולים בארץ, על סמך הרישיון המזויף שלו, וכאשר הייתה איזו פרוצדורה רפואית, רפואית לעבור, הוא פתאום ראה שהוא לא מוצא ידיו ורגליו, אז הוא קיבל על, על עצמו, ואכן עשה זאת בחריצות, להשלים וללמוד את לימודי הרפואה המפרכים, ואז אחרי שבע שנים שקיב והורגנת, אז הוא בא בטענות ואמר, בעצם, למה לא לתת לי רישיון כבר לפני שבע שנים? כי אם לא הייתם נותנים לי הרי להיכנס לבית החולים ולא נתתם לי להכיר מקרוב את ההליכים היפואיים, אולי הייתי נשאר רופא מזויף. עכשיו בזכותכם נהייתי רופא של אמת. אני רוצה להגיד גם ליוסף, קודם כל ברוך בואכה. ואהבתם את הגר, עברת גיור אורתודוקסי, לפי עדותך, אנחנו בהחלט מקבלים אותך באהבה ובזרועות פתוחות. אבל אתה, גם אתה מודה. שמה שהיית עד לפני הגיור הזה, היית למרבה הצער, לא, אינו יהודי, זה מה שהיית. באת לכאן אומנם על סמך סעיף הנכד, אבל סעיף הנכד, כידוע, אינו מקנה לך איזה יתרון מבחינת, מבחינת הלכה. יהודי הוא בן לאם יהודייה, או מי שהתגייר גיור כהלכה. זו ההגדרה היחידה ואין בלתה. לכן, גם אם ברוך השם אתה באת לכאן, והשורשים שלך, והתעוררו בך הניצוצות, והספר שמצאת עורר אותך לגלות את יהדותך, מה עשית הרי? הלכת והתגיית. כלומר, הבנת שחסר פה משהו קריטי כדי להפוך אותך ליהודי מן המניין, ואשריך שזכית. הבעיה היא לא איתך יוסף, הבעיה היא עם רבים שעולים לכאן. ואין להם אפילו חלום להתגייר, אין להם אפילו מטרה להתגייר. יתרה מזו, יש פה גורמים שעלו לכאן, שאתה יכול לזהות בהם אלמנטים אפילו אנטישמיים. אתה מדבר על הפריחה האיומה והנוראה שיש בחנויות לממכר בשר של דבר אחר, של שקצים ורמסים, מעדניות שבראש כל חולצות מוכרות את היצור המבחיל הזה שארץ ישראל הזדעזעה, 400 פרסה על 400 פרסה, כשהעלו חזיר בחומה. כלומר, הרוב המכריע לא בא לכאן מתוך מטרה להכיר את היהדות, מתוך מטרה להתרשם, מתוך מקרה, מטרה לקחת את השורשים, שאומנם הלכתית לא משפיעים הרבה, אבל לעשות איתם משהו. אז אתה מקרה אחד לא יכול להעיד על הכלל. יש איזה משל יפה שמספרים שפעם... הלוויה אמרה לגורה, תקשיבו, אתם בלתי מנוצחים. אפילו האדם הגדול בענקים, יש לכם כוח עצום, אתם תשסרו אותו ואתם תנצחו אותו. יום אחד חזרו הגורים הקטנים, בוכים לאמא. אמא, ראינו באיזה מקום, ראינו מין מודעה, מין אנדרטה כזו, מין שלט, שרואים אדם משסע. אריה, היה זה שמשון הגיבור. איך אמרת לנו שאנחנו יכולים לנצח את האדם? אמרה להם אמא שלהם, תקשיבו יקיריי, תקשיבו גוריי. אם זה היה באמת דבר כל כך סטנדרט, שאדם משסע אריה, לא היו עושים מזה אנדרטה. בגלל שזה נדיר, בגלל שזה מיוחד, עשו מזה אנדרטה מיוחדת. ולכן אני אומר, בואו נראה את הרוב המכריע. אתה יודע שהסוכנות היהודית, לא אנשים שחשודים על דת היהדות במיוחד, או מתוך רצון להעלות דווקא יהודים, מודה בפה מלא שלמעלה מ-80-90 אחוזים מהעולים עולים לפה גויים אורגינל. לא רק גויים מבחינת ההלכה, גויים שאפילו לפי סעיף הנכד. כמה תעשיית זיופים פיקטיבית יש פה בארץ. ועל זה אנחנו מצרים, זה מה שכואב לנו. ולצד מה שאמרת על העלייה הרוסית, אנחנו הרי ברוך השם מקבלים את כולם באהבה. ככל שמדובר ביהודים בני אברהם, יצחק ויעקב, כשבאו מארץ הקפור, אחרי כל כך הרבה שנים של קומוניזם, הגיעו לפה יהודים קדושים וטהורים, יהודים שהם יהודים על פי ההלכה, הארץ תוכל לפניהם. אבל לבוא לכאן. בתור גוי, לבוא ולנצל את סל הקליטה והעלייה, ולבוא לכאן, ובואו נגיד את האמת גם למרבה הצער, שיש לא מעט גורמים מהם שתופסים עמדות, גם בפוליטיקה וגם בעיתונות, ולצערנו אי אפשר להשתחרר מה, מה, מהגישה שלהם לכל דבר שבקדושה, גישה עוינת, גישה של שנאה. אז מישהו תינוק שנשבע ניחא, אבל מישהו איננו יהודי על פי ההלכה, למה אני צריך להביא אותו לכאן, על סמך שאולי יקרה הנס? והוא יוצא להתגייר, זה דבר שלא עושים. ולכן, אדרבה, אני חושב שהאינטרס שלך, יוסף היקר, ושל דומך, מי שהכיר את בורו, שהמדינה הזו תנהל מדיניות נכונה, כמו בכל מדינה בעולם, ולא תאפשר לאנשים להיכנס מהדלת האחורית, ולעבוד עלינו בעיניים. כן, ובנושא אחר, כשהעולם פועל נגד סכנה משותפת, החדשות הטובות מגיעות. שכבת האוזון, המגינה על כדור הארץ, נרפאת בקצב איטי, ולפי מדענים, החור שמעל יבשת אנטרקטיקה ייעלם בע ושלוש שנה, כלומר בשנת 2066, כך עולה מדו חדש של האו"ם בהערכה המדעית המתפרסמת פעם בארבע שנים, מתברר כי ההתאוששות נמצאת בעיצומה, 35 שנים לאחר שכל המדינות בעולם הסכימו להפסיק לייצר כימיקלים הפוגעים בשכבת האוזון. באטמוספירה של כדור הארץ, המגינה מקרינה מזיקה. מדענים ופעילי איכות הסביבה ברחבי העולם בירכו על המאמצים לפעול לסגירת החור באוזון בזכות הסכם שנחתם בשנת 1987 במונטריאול. אותו הסכם מסר על שימוש בכימיקלים, בין היתר בכאלה שנמצאים בתעשיית הקירור. מדובר באחד הניצחונות האקולוגיים הגדולים ביותר של האנושות, כך לפי המדענים. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דואג להזכיר לנו שאנחנו רבים אחד עם השני פה על הכדור הזה. לחינם לפעמים, נגד השחיטה, או נגד המחזור וכולי. הרב, שאלה מעניינת, אנחנו יודעים שהכל נמצא בתורה. יש מקום ש... בתורה שמדבר על העניינים האלו? תראה, בהחלט, אין דבר שלא נרמז בתורה. התורה היא תשתית העולם, מסתכל באורייתא וברא עלמא. ובקשר לסביבה, יש בהחלט התייחסות, אפילו הלכתית, לשמירת הסביבה. אין במושגים של יחסי שכנים, אדם שרוצה להקים תנור, אדם שרוצה להקים איזה משרפה של עצים, או, או מחצבה, הכל מופיע בהלכה כמה צריך להרחיק אותם מן העיר. מפעלים שהם מזהמים, מפעלים שהם מעלים עשן ופיח, אז כתוב לא לשים אותם במקומות שהרוח עלולה להביא את העשן והפיח לריאות של התושבים של העיר הסמוכה. אתה יודע שהתורה אפילו מצווה שסביבות העיר יהיה מגרש שהוא מיועד ללוויים, והמגרש הזה עליו להיות ריק. מה שהיום מדברים על ריאות ירוקות, סביב הערים, הכל נמצא בעצם בתורה, שהרי התורה כאמור היא הבסיס של העולם כולו. אני אומר, בקשר לשמירת הסביבה, אני בטוח שגם כלפי שמירת העולם, דיברת על האוזון, דיברת על האטמוספירה, כל מה שלי דול של האדם לעשות כדי לא להזיק. הנה, אני יודע שבמשך שנים דיברו שמטערי האוויר עלולים לפגוע באוזון, רוב מטערי האוויר היום הם לא מכילים את הפריאון ולא מזיקים את שכבת האוזון. זו התרומה הצנועה שלנו לעולם. מה עוד אפשר? בכל דבר שאפשר לתרום, למה לא? והנה, זו בשורה משמחת שמגיעה. אז או שרצונו יתברך שמו לתקן את עולמו, או שהאנשים בהתנהגותם עשו מה שעשו וגרמו לחור הזה להצטמצם, למרות שאני קראתי שזה... קצת קשור למזג האוויר, על כל פנים, כל דבר כזה ששומר אל העולם הוא ברכה גדולה, וגם לאדם יש תפקיד בזה. יש מדרש מאוד uh, קולע, שזה מתאים גם לט"ו בשבט הקרב, הוא בא. כתוב שבשעה שהשם ברא את האדם, והרי הוא ברא אותו אחרון לבריאה. לקחו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון והוליכו בין אילנות גן עדן. עשה לו סיור, בוא תראה איזה עצים, בוא תראה איזו בריאה. מה עשי, כמה נעים הם שובחים הם. תראה האדם מה בראתי בשבילך. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. תיזהר, אל תהרוס את העולם, תשמור על העולם. שמור על העולם כמה שיותר נאמן למקור. פחות תהרוס אותו, פחות תזיק לו. ואני חושב שיש על כמה משמעויות. עובדה שגם כתוב תן דעתך. למה צריך פה דעת? כי א', זה לא רק העניין של שמירה גשמית. כל אלו שהם שוחרי איכות הסביבה, צריך לדבר איתם, שיש גם מעשים רעים שלצערנו, מזהמים, פשוטו כמשמעויות, את הסביבה, מזהמים את האווירה, בטח את ארץ ישראל, פלטרין של מלך. גם מזה צריך לפחד, לא פחות מאשר החור באוזון, ולכן נקרא, השתמשנו כאן בדת, ויש עוד מושג גם של דת, ראינו לא מעט פעילים למען זכויות, למען הסביבה, למען בעלי חיים, שככל שיש מולם אדם שאיננו, מבחינתם, שוחר סביבה, הם מתירים לעצמם את הרצועה, לרדת לחייו, ל גם פה צריך דעת, צריך לדעת איך לעשות את זה בצורה חכמה כדי לא לפגוע באנשים. גם אם אתה אוהב את הסביבה, בסביבה יש גם אנשים, תתייחס אליהם יפה ובכבוד, ויש פה עוד מושג גם של דעת, שלדעתי זה סוד האיזון. דקל, השם נתן, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני האדם. אם נלך אחרי כל מיני כתות ותנועות שונות ומשונות, לא נמצא ידנו ורגלנו, כמעט בכל דבר ניזהר מלגעת. צריך לעשות את זה בדעת, באיזון, בחוכמה, וכך נשמור על עולמו של הקדוש ברוך הוא גם מהבחינה הרוחנית שהיא העיקר, אבל גם מהבחינה הגשמית שזה כאמור דבר שהוא גם נחוץ וגם חשוב, בתור הכרת הטוב מינימלית לבורא העולם שרוצה שיהיה לנו רק טוב. כן הרב, אז הזכרת את ט"ו בשבט ואילנות וארץ ישראל והעולם כולו, השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם, אז אפרופו ט"ו בשבט, שמע הרב, עיריית תל אביב. תקיים בט"ו בשבט, שיחול ממש יום ראשון הקרוב, סדנת רקמה פלסטינית לכבוד חג האילנות היהודי. על פי הפרסום באתר העירייה, בסדנת אה, רקמה זו נלמד על אומנות הרקמה הפלסטינית אה, ועל האישה הפלסטינית ושייכותה לאדמה בפרט. כל אה, כפר, עיר ואזור היו ידועים בפירות והפרחים שגדלו שם וכך אפשר היה לדעת מאיפה הם הגיעו. ככה כתוב באתר העירייה, הסדנה תתקיים במשך שעתיים וחצי בבית הבאר בתל אביב, היא מסובסדת על ידי עיריית תל אביב עבור תושבי העיר. מתן פלג יושב ראש תנועת אם תרצו הגיב, אובדן ערכים מוחלט של עיריית תל אביב. ביאליק מתהפך בקברו, לא יעזור לכם עם, עם ישראל ותושבי תל אביב חכמים יותר, ולא ייכנעו לשטיפת המוח שלכם, כך אומר יושב ראש הארגון הזה. אז דווקא חשבתי הרב לשאול אותך על... מנהגי החג הקרב הוא בא, ונתקלתי בידיעה הזאת, ועד מתי הרב יערבבו ויסלפו ככה את חגי ישראל? בהחלט, אני לא יודע, לא מצאתי שום קשר. מה העניין שמיטה אצל הר סיני? להבדיל, אין שום קשר בין העם שלא קיים, העם הפלסטיני שהכל הרי פיקציה והמצאה, שאין לה שחר, לבין ט"ו בשבט, חג שהוא יהודי, חג שמופיע במשנה, אמנם לא מופיע כחג, אבל מצוין כראש השנה לאילנות. שאגב, יש דעות שהכוונה שזה יום הדין של האילנות. יש אומרים, לא, הכוונה יום הדין לאילנות, אלא זה או שנה לאילנות בעניין תרומות, מעשרות ושמיטה וכולי וכולי. כמה דברים הלכתיים שנוגעים לט"ו בשבט, שזה תאריך מיוחד. נכון, שיש מנהג ישראל הקדושים, מנהג שמופיע כבר לפני 500 שנה בספר תיקון יששכר, לרבי יששכר סוסן, שהיה מחכמה בתקופתו של מרן הבית יוסף, שנהגו להביא פירות. ולברך את השם יתברך, שנתן לנו עולם כל כך יפה, לאכול מפריה, לסבוע מטובה. מרן הרב עובדיה מביא גם מקור יפה שכתוב על רבי בון. רביבון. בון היה אחד מחכמי ירושלים, חכמי התלמוד הירושלמי שהיה עני מרות, אבל היה חוסך מפרוטה לפרוטה כדי... לקנות בזה פירות חדשים, לברך את השם יתברך. תראו כמה זה חשוב. ואני רוצה לצאת כאן מקריאה נרגשת להורים היקרים. אנחנו זוכרים, אנחנו על מה גדלנו, על פירות, על ירקות. היום הילדים שלנו אולי מכירים תפוח רק מ... <laughs> מאיזה גומי שמזכיר להם טעם של תפוח. וכן על זה הדרך, בוודאי שהאדם צריך להקפיד ולברך. ולהודות להשם ולאכול פירות, זה גם בריא, זה גם מזין, זה גם מועיל וגם מעורר את האדם להודות לבוראו על היצירות המיוחדות שברא כדי לענות בהם בני אדם. זו, זו מהות החג, זה מהות העניין, שאדם יישב עם בני ביתו ויביאו פירות, עדיף פירות מארץ ישראל, ואם מביאים פירות יבשים, לפחות שזה לא יהיה איזה מין תרכובת כימית עם מלא סוכר. אלא שיהיה משהו שהוא בריא ואותנטי, אבל לתת לידים לטעום מכל דבר וללמד אותם את הלכות הברכות והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, ככה נראה חג יהודי אמיתי. כל האופציות האחרות שעיריית תל אביב מציעה ברוב אדיבותה, אין להן שום קשר לעניין, וזה סתם נראה עוד ניסיון נואל לנסות אולי להחמיר את הלב על הפלסטינאים, על ההיסטוריה שלהם. זה לא דבר שיחזיק מעמד, זה לא דבר שאפשר לבנות עליו בכלל. ומכאן בכלל, באופן כללי צריך לקרוא בקריאה נרגשת, הנביא היה צועק, אל תשמח ישראל אל גיל קאמים. לא חסר לנו עם ישראל חגים, אנחנו לא צריכים את החגים, את ההעתקות של הגויים, לא האלווין, ולא אה, הקדושים, ולא נובי גוד, ואפילו לא חג האהבה, כי אצלנו עם ישראל, עם קדוש, מי שזכה כבר, ברוך השם, וניסה, ומי שעדיין לא זכה, נברך אותו מכאן, שינשא במהרה. לבת זוגו, ומי שלא נישאה, שתינשא לבן זוגה בקרוב, בשמחה. יש לנו 365 יום חג אהבה אמיתי. לא צריך לקחת מעורמות, אין לנו מה לחפש אצלם. החגים שלנו, אלה מועדי השם, מקראי קודש, שתקראו אותם במועדם, אלו חגים קדושים, אלו חגים שמיועדים לעם ישראל כדי להתקרב ולהתחבר ולשאוב קדושה מהחגים הללו, לשאוב את המסרים הקדושים שלהם, לנו ולזרענו עוזר עד עולם. آه, תודה רבה הרב על הדברים האלה, ושכל אחד ייקח מעצמו את המסר הכל כך חשוב שיצא פה מהתוכנית הזאת. אה, באמת, אני עצמי קיבלתי הרבה מאוד ממנה, תודה רבה הרב על הכל. תודה רבה גם לכם, ותודה רבה על התגובות שמגיעות פה כל שבוע. זה מחמם את הלב וזה עוזר לנו להיות טובים יותר בשבילכם. כן, תודה רבה רבה לכם, הצופים בבית גם, שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מבט אחר, שתהיה לכם שבת שלום ותהיו בשבט אה, שמח. אנחנו נהיה פה כמדי חמישי. בשעה שבע בערב, גם בשבוע הבא.